יום רביעי, 8:31, בוקר טוב וערב, ערב, ערב, שבת שלום, יחי יוספי. בוקר טוב ומבורך, ונקדיש את ההתוועדות הזאת לשיבתם בשלום של הבנים היקרים. נזכה להתבשר בקרוב ממש. אמן. אתה יודע שאחד הדברים שיכולים לפעול ישועות, הרי יש לפעול בהיבט הגשמי, ויש לפעול בהיבט הרוחני. ובהיבט הגשמי, אז כמובן שצהל עושה כמיטב יכולתו, אפשר להגיד כפילות לשון, כמיטב יכולתו הטובה. אמנם הרבה פעמים, מה שמונע מבן אדם לעשות את מיטב יכולתו הטובה, זה איזשהו תפיסות שבן אדם מאמין בהן. תראה איזה פלא, לאן הגענו בתקופה האחרונה עם כל הכאב, שיצא אמנם אומרים החמאס הם הרעים, הרשות הפלסטינאית זה הטובים. אני מסתם יכול לחוש את הכאב סביב זה. ואלו שעושים גרפיטי של תג מחיר, זה הם ארגון טרור. אני אומר את זה בהקשר לא בשביל ציניות, אלא להבין שאנחנו צריכים לעשות עבודה פנימית של הזכרות מה אנחנו עושים בארץ הטובה, למה אנחנו מיועדים. לאן, מה השליחות הרצויה מאיתנו. יש הרבה פעמים בן אדם אומר לעצמו, הנה יש כאילו עובדות, כאילו נתונים בשטח, שבוודאי יגרמו לנו להשתנות ולשנות את התפיסות שלנו. אז מן הסתם אתה יודע, אפשר להגיד עליך נער היית וגם זקנת? אל תפחיד אותי. במובן שגידלת זקן. טוב. נער היית וזקן. כן. זה הסתכלות חיובית על הביטוי נער הייתי וגם זקן. נער הייתי, זה ברור שנער זה בלי חתימת זקן. אז בכל מקרה, אם אמרת אל תפחיד אותי, אז אני לוקח את זה על עצמי. נער הייתי וגם זקנתי. גם הזקן שלך עליו באמת אפשר להגיד גם זקנתי. אתה רואה שאנשים לא ממהרים לשנות את התפיסות שלהם. הרב מנחם ברוד כתב במאמר בשיחת השבוע, בשבת האחרונה, אני יוצא מתוך הנחה שזה הוא כותב את השיחות, כן? בהחלט. אז את הכותרת, את המאמר שם. אז הוא דיבר על כך שזה שאתה מביא לאדם נתונים והוכחות, זה לא לוקח לאדם את הבחירה. אדם יכול לפעמים להתעקש ולאחז בתפיסותיו המוטות. הוא הביא שם משל או כמין בדיחה ש... שני אנשים עומדים בחשיכה, והם רואים בצמרת העץ איזשהו צללית קאה. החלו להתווכח ביניהם, האם הצללית הזו היא חתול, או הצללית הזו זו ציפור. מתווכחים, מתווכחים, וחשיכה גדולה בחוץ. אז אמרו, בואו נעשה ניסיון. זרקו אבן לעבר הצללית, ושמעו כל משק כנפיים. אז הוא שטען שזה הציפור, אמר, אתה רואה, אמרתי לך שזה ציפור. אז השני אומר לו, תדע לך שאם לא הייתי רואה את זה בעצמי, לא הייתי מאמין שחתול יכול לעוף. הוא אמר את זה, הוא כתב את זה במסגרת מאמר כואב, אם כי אני כבר משתמש בזה לשיעור שלי, אין לי הרבה בדיחות לשיעורים, אז כל פעם שאני רואה איזה בדיחה אקטואלית, אני אנסה להשתמש בה בכל הקשר, אבל פה זה ממש ההקשר של... הוא כתב את העניין הזה. עכשיו, כדרכנו, אין העניין להביא מוסר לאחרים, אלא לראות איפה אנחנו, במקום להכיר במציאות שצריכה שינוי לטובה, אנחנו מנסים לומר שבעינינו ראינו את החתול אף. אחד הדברים שאפשר לעשות, אני עובר ככה במעבר לא כל כך חד, אבל אנחנו רוצים לעשות דברים טובים למען. הרי בציר המעשי, ההיבט המעשי זה עבודתו של צה"ל. מיטב עבודתו הטובה. אני מקווה שאתה שם לב לכפילות של הפועל טוב, או מיטב התואר והפועל. אבל זה עבודתו של צה"ל. מה שאנחנו יכולים לעשות בעבודה הרוחנית, זה באמת העניין הזה של להגביר את הביחד. אחד הדברים שחידשה תנועת החסידות, זה את העניין הזה של כוחה של התוועדות. אתה יודע שהמשפט המפורסם, שמה שחסידים יכולים לפעול בהתוועדות, זה יותר ממה שהמלאך מיכאל יכול לפעול. יש מסורת שזה היה ממש פתקה מן שמיה, שבה
תלמידי הרב המגיד קיבלו את, את הדיבור הזה. אתה יודע שבכלל העניין הזה של התוועדות, מה זה בעצם? זה ישיבה בצוותא, באהבה ואחווה, לשמוע אחד את השני, לתקס את צייך להגביר את הנפש האלוקית על הבהמית, אהבת הזולת, ראיית הטוב. זה שונה משיעור, זה שונה מחברותה, זה שונה מכינוס. ובעצם מגבירים אהבת ישראל באותה, נקרא לזה, אותה, אותו רעיון נפלא שחידשה תורת החסידות, שיושבים ביחד באהבה גדולה, בקירוב לבבות, באכילה, שתייה, ניגון. גם יש ניגוני געגועים וחזרה על דח ותפילות. זה אחד הסיפורים הכי מפורסמים בהקשר של התוועדות ושל פעולת ישועות, שמסופר על איזה חסיד שיש פה קבוצת תלמידי רב מדלה מביטסק, אחרי שהוא נפטר, אחרי שהוא עלה לארץ ישראל, וביניהם ישב גם האדמור הזקן. ככה התוועדו, חזרו על דברי תורה, ניגונים ומשקה. ואז עמד אחד החסידים שהיה בעל איסורים, באיזה מחלה, שהרופאים ממש לא מצאו שום כיוון איך לעזור לו, והוא התחיל לבכות ולבקש ברכה מהמתוועדים שיברכו אותו ברפואה שלמה. עכשיו, אם בגלל שהם היו אנשים רציניים, הם אמרו מי אנחנו שנברך, לא שהם זלזלו בכוחם, אבל ידעו מה כוחו של צדיק, מה כוחו של רבי. אז חלק מהחסידים ששמעו את זה צחקו ממנו, ואמרו מה אנחנו בכוחנו לברך. היו עוד כאלו שממש התרעמו עליו, שהוא מאמין באנשים פשוטים, כי בעצם הברכות שייכות רק ליחידי סגולה, לצדיקי הדור. אבל החסיד הזה הוא לא כל כך התייחס אליהם, והוא ממש הרבה עוד להפציר, עד כדי שהוא ממש בכה. ואז הם פתחו בניגון, אמרו אולי הניגון הזה ירגיע אותם, ירגיע אותו מכאבו, מבחיו. ואז האדמור הזה כן, שישב ביניהם כאחד החברים, ככה אמר שעה שהוא רוצה להגיד משהו, אז הוא אומר, אחי וראי, האם שכחתם את הפסקה הזו שהגיעה אלינו משמי שמיה, או כמו בניסוח המדויק שמובא בסיפור, האם שכחתם אותה הפסקה אשר משמי שמיה נחיתה? זאת אומרת, את הפתק שירד משמיים, שמה שיכולים לפעול בהתוועדות חסידית זה יכול, יותר מאשר המלאך מיכאל יכול לפעול? ואז החברים שהם שמעו את זה, הם נורא התלהבו, וכולם בירחו כאיש אחד את אותו חסיד, בירחו אותו באהבה גדולה וברפואה שלמה. ואז אחד החסידים שהיה שם הסביר לימים, בשם האדמור הזקן, מה הכוח המיוחד של התוועדות לפעול. ותזכור את ההקשר שאנחנו מספרים את זה, זה לא לעשות יחסי ציבור לכוחה של התוועדות, לפחות לא להתוועדות בוקר עם ידידיה מאיר של ערב ערב שבת שלום, כן? כן, אני גם בעיקר זוכר של המלאך מרבחאל לא מוגבל בפרסומות, ולהתוועדות המקסימה שלנו יש עוד דקה, אז קח את זה בחשבון. דקה, אני מקווה שיהיה גם עודף. קדימה. אז האדמור הזה כן הסביר מה הכוח של התוועדות. הוא אומר שדרכם של קטנים שמחפצים כל דבר טוב רק לעצמם ולזולת, הם לא דואגים ומקפידים על שאלהם ומקנים גם ממה שיש לחבריהם ואינם רעה על אחרים. ואבא שרואה אותם, את הבנים שלו שמתנהגים ככה, זה נורא מצער אותו ומוציא לו גם את החשק להיטיב להם. אבל כשהילדים קיבלו איזה מדריך או המחיה והם לאט לאט היא ממש באהבה וכל אחד דואג לחברו באהבה גדולה, זה עושה כזה חשק לאבא לדאוג למילוי צרכיהם, והוא ממש מתמלא עונג ונחת רוח ומפליא לעשות לקיים משאלותיהם. זה מתוך הציטוט של האדמור הזה, כן, מפליא לעשות לקיים משאלותיהם. וזה הכוח של התוועדות, שזה הזדמנות למי שרוצה לארגן התוועדות מיוחדת בשבת מברכים לכבוד החטופים, שיהיו בשורות איתם עוד לפני שבת, אבל עדיין לא לחזור בנו מההחלטה הטובה להתוועד לזכותם הטובה בשבת מברכים תמוד. אנחנו מקווים באמת לבשורות טובות, ולחיים, לחיים, הנה נשארנו עם עודף, אז תודה, מיכי, ונוכל להגיד שלום, ושמיד אחרינו, הפסקת פרסומות אחרי הפינתו של הרב אברהם יוסף, רב העיר חולון, מוטי קופפר היה הטכנאי כאן, ידידיה מאיר, משתמע בעזרת השם, מחר, בעוד 22 שעות, בטוב, בוקר טוב.